תארו לכם נער קצת לא מקובל, והילדים מצלמים אותו בעירום חלקי אחרי שיעור התעמלות. מישהו מעלה את התמונה בצחוק לרשתות החברתיות. כתבו עליו דברים מאוד אכזרים מה שקורה שם. נערים לא מודעים לכך שהם למעשה חצו את הקו בין מעשה קונדס לבין עבירה פלילית. הרשעה בעבירה הזאת עשויה לחסום אפשרויות תעסוקה רבות בעתיד. העברת תוכן מיני לאחרים בלי הסכמת המצולמים היא עבירה פלילית. קטן לשנים ארוכות. משרד המשפטים מונעים עבריינות נוער ברשת. פרטים באתר.